טוב, אנחנו רוצים להגיד, אם כבר דיברנו על יוטיוב ועל החיפושים האחרונים של שירים, בואו נגיד שלום לדודי פטימר. פטימר, כן, שלום חברים. אתה מבקר וחוקר מוזיקה. כן, כן. בונה, זה ממש, אתה מוזיקולוג, בן אדם. שירות מוזיקה וזה, ואגב, בקשר לחידה, אני הייתי בוחר תפוח שלם, כי אפשר לחתוך אותו, אתה יודע, בלי התולד. או, בן אדם פרגמטי. אז דודי, אנחנו מבינים שאתה פרגמטי, ומצעדי המוזיקה השנתיים הפתח של כל המוזיקה הישראלית. כן, כמו כל שנה. כמו כל שנה, אתה יודע, וכולם תצביעו לי, ואנחנו לא מעניין אותם מה יהיה מקום ראשון, אלא בעיקר מה יהיה מקום ראשון מהסוף. זה כן, זה האמת שאלת השאלות. מה השירים הגרועים של השנה, חוץ מקומסי קומסה? אוי, די, קומסי קומסה זה שיר מעולה. בוא נאשר כאן. אורן אוהב את כל הטרש. רגע, אני מבקש רגע שנייה של נחת מהמוזיקולוג, אני רוצה להגיד לכם משהו. כשאני רואה את אורי הקטנה שלי, רק בת שנה, רוקדת קומסי קומסה, אחי, שיר מעולה, אחי, להיט. היא כבר רוקדת? רוקדת קומסי קומסה, אחי, אתה נופל. יש לך סרטון? בגיל 4 היא תרצה ללכת להופעה של סטפן. שום הופעה ושום סטפן, נשמה. אנחנו נשלחת לאברהם פריד, אחי. יש שם אברהם פריד, בהר הזיתים אגב. כן, אני כיסוי עיניים. אגיד לך משהו, טוב, המוזיקולוג, אני לא רוצה להפריע לו, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחד. שאלת אותי על אורי וזה, מה זה מבאס? אמרת לי, יש לך סרטון. אני לא מעלה תמונות, סרטונים, אתה יודע, היום העולם הזה הוא מאוד אכזר. אני מעלה פעם בהם, רינת וזה, מאוד אכזר. כאילו, ראיתי את כל המימים שאני עברתי, אש עליהם, אגב, תמשיכו לעשות מימים, תשלחו לי, אני אשתף, אני אוהב. אבל להסתכל על המשפחה שלך, כשעושים להם את זה, זה קצת קשה, אז אני נמנע. נכון. חוץ מזה גם אנחנו ספרדים, אז אתה יודע, עין הרע וכאלה. יאללה, מוזיקה. טוב, מוזיקה, כן. דודי, ספר לנו מה השירים הגרועים שאנחנו... אז כמובן שמדובר פה בדעה אישית נטו, אתם יודעים, זה לא מייצג שום דעה אחרת. אני אישית חשבתי שיש, כאילו, יש לא מעט שירים גרועים מן הסתם. נגיד שמבחינת דואטים, היו לא מעט דואטים גרועים השנה. כמו מה? ואל תצלבו אותי. מה, עידן רייך לברי סחרוף? קחו למשל את השיר מסיבת הרווקים של איתי לוי וליאור נרקיס. אוקיי. אז זה שיר שנועד לעשות חפלה ולהקפיץ, וזה משרת את המטרה, כמובן. בן אדם, זה יש כמעט 2.5 מיליון צפיות. בסדר, רגע, אני מתעלם. אבל אתה יודע איפה, אתה יודע מה הפק בשיר? מה? מסיבת רווקים בלעדיי, אחי? בוא, קצת פרופורציות בחיים, אחי. נו, זה מיקס, לקחו מיקס של בוקרסט של עומר האדם, לקחו מיקס של יום הרווקים של אופר לוי, עשו ממנו שיר. בוא נשמע אותו רגע, מעניין אותי סתם, בוא נשים את האמצע. איזה דרייב יש פה. קצב יפה, אבל חוץ מזה, מה יש פה? לא, אתה רוצה לדבר על שירים שאין בהם תוכן? יש לנו כל כך הרבה כאלה. נכון, אז בסדר. אוקיי, אז איתי לוי וליאור נרקיס. רגע, מוזיקולוג, שאלה אמיתית. מה בעיניך נחשב, זה לא שיר טוב, זה למוזיקה טובה. הרי אני מבחינתי, שליאור נרקיס, אגב, הוא אח, ואיתי לוי, הוא גם אח, אנחנו משפחה מרובה. לא, באמת, משפחה, אני אוהב אותם מאוד, מוכשרים בטירוף. באמת, אני שמח גם על השילוב וגם על האיכות וגם על האיכות. אבל יש לך שאלה, שאני שומע שיר, אחי, ואני רואה את כולם קמים לרקוד, מבחינתי הוא שיר טוב, כל השאר לא רלוונטי. זה בכלל לא משנה. למה אתה מתכוון? אתה מתכוון למוזיקה, לטף, לכל המכלול. אז אמרתי מוזיקה, בסוף אנחנו מדברים על מוזיקה. מה זה מוזיקה? שמע, שמעתי שיר עכשיו, גומי גם, שוקו בו, אחי, קיבלתי חוף, הלכתי, רציתי לקנות, כי 15 שקל הארטיק, מה קרה, מלחמה? זה לא מספרים לך בשיר, שירים מגוחכים לגמרי. בוא נעבור, רגע, גומי גם אגב, זה זה שנכון שמוצאים אותו מהזה. אני מחולה על גומי גם. באמת? אבל אסור, אבל המוזיקולוג צריך לדבר. רגע, מוזיקולוג, כן. סליחה, אני לא אתכוונתי להפריע. נגיד, בסדר, אז נגיד, לקחנו את איתי לוי וליאור נרקיס, ואין פה ספק כמובן שהזמרים מעולים, ושהשיר משרת את המטרה כחפלה, אבל לדעתי זה לא מספיק טוב בשביל, אתה יודע, 2 מיליון צפיות. בוא נגיד, הייתי מצפה ל-50 מיליון צפיות, כמו מהפכה של שמחה, אם ניקח את זה, היא רק רוצה לרקוד. אוקיי. אגב, יש קורולציה בין כמות צפיות לבין כמה השיר גרוע או טוב? או שזה... אני לא חושב, כי מדובר פה גם בשמות של האנשים, אתה יודע, יש שירים שמגיעים ל-40 מיליון ויכולים להיות, לחשב בין חלק, גרועים. יש גם כאלה שקונים צפיות. כן, אבל מה יוצא להם מזה? מה יוצא להם מזה? זה כמו העוקבים באינסטגרם שיום אחד ירד לכל המפורסמים, ירד להם מלא עוקבים בגלל שהם קנו את כולם. מה זה? אתה קונה?
לא, אני לא קונה. יש חקים שקונים נגיד לייקים בפייסבוק וכאלה. אני גם לא שם כמעט כסף בפייסבוק בקידומים. על הממומן? לא, כמעט ולא. אני יכול להגיד לך שיש חקים לחוטט לך שמות, לא חשוב שמות כרגע, אבל בכללי שעושים את זה, אני מעדיף לבנות את זה לאט לאט ובסבלנות, אבל עם קהל אמיתי ואותנטי, שלא ביום אחד. אז מה השיר הבא? מה השיר הבא? מה השיר הבא? הולכים להשתגע, דיברנו על דואטים של אייל ומשה, נגיד רוצים שני דואטים במקביל. הולכים להשתגע? אחד, המילים החסרות, שהוא שיר פיצוץ, שיר מרגש, שיר נוגע, שיר מצמרר, והשני הולכים להשתגע, שהוא כאילו אמור להיות השיר החפיף ניקי, והוא הולך ככה, איזה לילה, כולם עולים למעלה, תרימו את היד, קרוב, קרוב, קרוב. ופה אני שוב עושה הבדל... לא, מי זה? אייל גולן ומשה פרץ, זה? אני הולך להתפרע. מה זה, מי זאת? מי זאת שרה? זה מושה. מושה פרץ. אה, הוא נשמע כמו מושית, אחי. איזה עוד שיר ככה... אוקיי, אז אני פחות אהבתי גם את מוגזם של עברי לידר. למה? מוגזם שזה אפילו ריקוד, לא? שתדע לך שאתה הצלת... שרק רגע, אתה הצלת את גבודך, כי אני באתי להגיד, בוא נראה, בן אדם, יש משהו נגד מוזיקה מזרחית. לא, לא, חס וחלילה, אני מזרחי בעצמי, אחי. זה לא נותן לך פטור, אחי, אז מה? לא, אני מזרחי בעצמי, אני גם חצי מזרחי. מה השטות הזאת, שנגיד אם כאור בארצות הברית, יכולים לקרוא אחד לשני, אין... אז אני מדבר עכשיו על לא מוזיקה מזרחית, בסדר? לא, לא. אוקיי, בואי, מוגזם זה זה. כשמו כאנו. מוגזם של עברי לידר, זה שיר שנשמע כמו חיקוי פתטי. באתי להגיד פתטי, אבל פחות מוצלח, סטטי קובנל. מה זה ישן, אבל לא? מה? זה שיר ישן, לא? לא, זה... הוא כמה שנה, אחי. מה זה השנה? השנה השנה היא עברית. השיר האחרון של עברי לידר יצא לו לפני שבוע, שיר בשם הנשף. זה שיר שאתה שומע, אתה יודע שזה עברי לידר. אגב, מה היה אכזבת השנה בשבילך? איזה שיר היה מאכזב שהיה אמור להצליח? האמת שזה הולכים להשתגע על זה. כן, עכשיו... ציפיתי ממנו ליותר, כי ציפיתי שעד שיש דואט של אייל ומשה, ושיר כאילו קצבי זה משהו שיעיף לי את ה... גם עם שם כמו הולכים להשתגע, אחי, בסוף מה, אחי? חגיגה בסופר פארם, אני לא מבין מה הולך. חגיגה בסנוקר, כן. אבל... בוא, את חגיגה בסנוקר. תגיד לי מה אומר לך, ציום. כן, מה תיקפתי? יפה. אגב, מי האומן שהיה אמור להצליח השנה ווואלה פישל בגדול? אל תגיד לו הכי משתגע עוד פעם. לא, לא, למה ככה? תשמע, יש אמנים שציפיתי ש... יאיר לפיד. זאת תהיה השנה. אתה יודע שיש שיר שאורן חזה משתתף בו? מה? אתה השתתפת ביבן גליר. לא יודע. השתתפתי עכשיו בעוד שיר. זה עכשיו אצל שון בלעיס. נורא. זה אגב, אני לא אהבתי את השיר הזה. לא, אמרתי, הוא לא יצא. תגיד שיר שאתה כן אוהב, אתה... למה, בטח. למה, איבן גליר היה טוב. תגיד שיר, אנחנו נקדיש לך אותו. או, סגור. חורשת האקליפטוס. קומסי קומסה, סתם לא. אני מת על טיקיטה של נועה קירל וסטפן, לדעתי זה שיר פיצוץ, כי יש בו גם את הקצב. יאללה, נועה קירל הולך. יאללה, נועה. פגשתי אותה פעם במטוס. מוזיקולוג, מוזיקולוג, אבל בסוף הולך על נועה קירל. אתה יודע, פגשתי אותה במטוס, היא ביקשה ממני סלפי, איך התרגשתי. אגב, אני לא מוזיקולוג, אני חוקר מוזיקה, לא למדתי באוניברסיטה. מה ההבדל? איך אתה חוקר מוזיקה? מה, אתה מחפש ביוטיוב? אני עוסק בתיעוד, אני נוסע בכל רחבי הארץ לתעד אמנים שחלק מהסיפורים שלהם לא תועדו, ותיקים בעיקר, וחוקר את כל הסיפורים האלה. יפה מאוד, יש כסף בזה? יש כסף, אבל זה בעיקר בשביל הנשמה. לא, אבל צריך גם לאכול, אתה יודע, אתה לא בא לסופר, אומר, תן לי שתיים, מבקר מוזיקה שם. אני כותב בעיתון. תן לי שתיים, מקופלת מהנשמה. אוקיי. אני כותב במעריב ובננה 10. היא אמרה, עיתון, בסדר. טוב, יפה, תבואו לגול קצת. אחי, אני אומר לך ששימחת אותי מאוד. רגשת אותנו, אני רוצה לאחל לך מכל הלב שתמשיך לחקור בדרכים, תהנה, תמצא, תגשים, בעיקר שתהיה לך שנה טובה, אחי. יאללה, נועה, אתה מוזיקולוג, הנה, בחירת מוזיקולוג בשיר הטוב של השנה. כן.